מה שברור לגמרי מהעדות שהמידע מצוי בידי המשטרה ולכן ראש הממשלה חייב להיחקר. יש פה את סיפור הפצ"רית שליווה אותנו בחודשיים האחרונים כפול 10. דלפה של חומר מודיעיני לבילד זה אירוע חמור מאוד, זה קמפיין תודעה שקרי עבור קטר. על פי עדותו המידע מצוי בידי המשטרה, לכן מה שהמשטרה צריכה לעשות זה לחקור את ראש הממשלה, כי יש פה אירוע חמור מאוד של הלשכה החשובה ביותר בישראל. תרבות עבריינית, זה בלתי נתפס שראש הממשלה וסביבתו בונים מבצעי תודעה על אזרחי מדינת ישראל. מהלכים כאלה אני מכיר הרבה מאוד לאורך השירות הצבאי שלי, אבל כנגד אויב לעשות את זה על אזרחי המדינה נראה לי דבר מופרך לגמרי. ראש שב"כ, המפכ"ל חייבים להיכנס לאירוע הזה, לבדוק את הנתונים ולחקור את כל מי שצריך לחקור, ובראשם זה ראש הממשלה. איפה האנשים ההגונים בקואליציה, אם יש כאלה, איפה יושב ראש ועדת חוץ וביטחון שעוסק בשטויות, איפה אבי דיכטר, איפה קיש, איפה ניר ברקת, איפה אנשים הגונים בליכוד שיגידו עד כאן.